כשבא לארץ, אז היה שר חשוב, מכבודו אני לא מזכיר אותו, שר ספרדי, כשהרב בבשר ירד מנמל חיפה, אז הוא עמד ליד, בכניסה לנמל, אמר לי, הנה המכונית שלי, בבקשה תיסע בה לירושלים. אבא בסלי ראה, אמר לו, המכונית הזאת נוסעת בשבת, אני לא נוסע בה. הוא לא אמר לו עליו, הוא אמר לו, לא נוסע. אז הוא לא נסע. אז הוא עלה לאוטובוס באגד. נוסע באגד, אומר לו, בבסלי לנהג, תעשור, אני רוצה להתפלל מנחה. אמר לו, אין פה את זה ישיר, אין לנו לא עוצרים. אמר, טוב, אני רוצה לרדת. אמר לו, תרד. עצר, עצר, הוריד אותו באמצע הדרך ונסע האוטובוס. הוא עמד פלא מנחה. גמר מנחה, עשה עושה שלום. ראה אדם, איך יש פה תחנה לירושלים? אמר לי, יש פה תחנה. איזה מספר לירושלים? אמר, מספר כזה וכזה. והאוטובוס עומד. בא בבא סאלי, עולה לאוטובוס, הוא רואה את הנהג מכיר אותו ואת הנוסעים מכיר אותם, ועכשיו שכולם נוסעו. אז אומר הנהג, כמה אני צריך לשאול? אמר, לא, לא, אתה קיבלת כרטיס, תגיד לי לנסוע, האוטו לא נוסע. אמר, טוב, תיסע, ונסע. זה אני פעם שאלתי בבא סאלי, הסיפור הזה נכון? אמר, כן, מספרי, אמרת, אני שואל, כבודו, זה נכון? אמר, זה נכון. אני שילמתי, אומר, ומנחה אני חייב להתפלל. רבותיי, זה בדור שלנו. זה מחייב אותנו. גם אנחנו יכולים להגיע לדרגה, לא כמותו, אבל כמותו, ככף הדמיון.